האמת, הייתי סקפטי בהתחלה. אני סובל מכאבי גב תחתון איומים. כל בוקר אני קם כמו אחרי מלחמה. הזמנתי את המזרון הזה, הגיע הביתה. בערב הראשון שהלכתי לישון, בבוקר קמתי עם אפס כאבים בגב התחתון. אני סובלת מזה כבר 3 שנים בפיברו, וכאבי תופת, אני ישנה עם כדור שינה, אני כבר משתמשת בזה 18 שנה. אני לא הייתי ישנה לילות, הייתי 4, 5, 6 לפנות בוקר, עד שלא עולה האור אני לא יכולה להירדם, עד שלא עובד הכדור שינה אני לא יכולה להירדם. וראיתי את הכתבה הזו של המזרן הזה, אז אמרתי אני אנסה את זה. היה לי כאבי גב, ועברתי כל מיני טיפולים, עיסויים, בדיקור סיני ופיזיותרפיה וכל, וזה לא עבר לי. אז לקחתי את המזרון כתקווה שלא תקווה, ממש. אני לא האמנתי שהמזרון הזה יש לו את היכולות האלה למגר את הכאבים האלה. משהו מדהים, באמת. היום אני ישנה כמו תינוקת, לא קמה בלילה. אני מחפשת לחזור לישון, בחיים לא ישנתי צהריים, ואני לא יודעת איך אני ישנה צהריים ויכולה לישון גם בערב. פתאום אני נופל את הסימון, מה קרה פה? לא יש מה, יש שינוי. אני קם ולא כואב לי, שכחתי מהכאבים. אני קם אדם אחר, וזה אחד העסקאות הטובות והמוצלחות שעשיתי בחיי.